אתם חושבים שזה יכול להיות שזה סיומו של עידן? סיום עידן הוורוד? עברנו לניודים? בואו נעשה תאמנל כדי שלא נשכח. היי לכולם, מה קורה? וזה יום חמישי שמח, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי. תקשיבו, זה כבר הופך להיות ממש מסורת שבכל שנה נהיה פה בערוץ הזה הול קניות מברצלונה. לא יודעת איך זה קורה, אני לא יודעת למה יצא שטסתי לברצלונה בשנים האחרונות כבר 3 פעמים. זה לא משהו שחשבתי או שתכננתי מראש. בפעם הראשונה טסתי לברצלונה כי זה היה חלק מקורס בלימודים, עשיתי משם ממש ולוג כל יום, ויש גם הול קניות ענקים מברצלונה, אני אשאיר לכם לינקים להכל למטה בתיבת המידע. פעם השנייה שהייתי ברצלונה זה היה ישר אחרי החתונה שלנו, אחים של אמיר קנו לנו מתנה לחתונה, טיסה לברצלונה, אז יש גם משם ולוגים וגם משם הול קניות מברצלונה, אני אשאיר לכם לינקים להכל בתיבת המידע. והפעם פשוט מצאנו כרטיסי טיסה לברצלונה ב-$100 ולא יכלנו להגיד לא, אז טסנו מעכשיו לעכשיו. עכשיו עולה הול קניות ברצלונה, הולך לעלות גם סרטון שתקשיבו, אני חושבת שהוא אחד המוצלחים שלנו לערוץ רוד טריפינג, זה ערוץ הטיולים שלנו, אני מאמינה שהסרטון הזה יעלה בשבוע הבא. בכל מקרה אני אשאיר לכם לינק לערוץ. איזה חנות אתם רוצים להתחיל? בחרתם נכון, חנות עם הדברים השבירים ביותר. נתחיל ב-H&M Home. יש לנו משם פשוט כוסות שאני מתה להעיף מהמיטה כדי שהם לא יישברו לי. אמיר ממש לא רצה לקנות אותם בגלל שאי אפשר להכניס אותם למדיח, זה כוסות שיש עליהם כזה ליין כזה של זהב שאפשר לשטוף אותם רק ביד. הם היו כל כך יפות שאני לא יכלתי להגיד לדבר הזה לא. אתם רואים את הכוס המהממת הזאת? לא, באמת, כאילו הדבר הזה מושלם עם ציפוי זהב כאן בלמעלה של הכוס. הן פשוט יפהפיות, סתם כוסות רגילות ליום יום. הן עלו 5 יורו והן פשוט היו מהממות. אני אשים אותן עכשיו בצד כדי שהן לא יישברו לי, אני לא מאמינה שהן שרדו טיסה, אני כל כך שמחה. קנינו עוד דבר אחד מ-H&M Home. אוקיי, קנינו עוד 2 דברים מ-H&M Home. מין קרש חיתוך כזה, כאילו אנחנו בדרך כלל משתמשים בקרשים האלה כדי לשים עליהם מים חמים כשאנחנו מרתיחים מים לעשות סטריליזציה לתמר או כל מיני דברים כאלה, אז פשוט הבאנו לנו קרש חדש. פוט כזה ערבוב לסלט שהן ממש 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 יפות, הן מאותו עץ, זה ממש סט כזה ביחד, הן פשוט מושלמות. קרש חיתוך עלה 10 יורו וזה גם עלה 10 יורו. עשינו את זה ביחד עם קנייה של בגדים מ-H&M, אז גם קיבלנו טקס פרי על כל הקניות שהיו לנו, זה ממש נחמד. נמשיך כבר בבגדים מ-H&M, האמת שלא קניתי יותר מדי, היו לי כמה קניות בודדות. הקנייה הראשונה שלי הייתה סריגון גולף נמוך, כאילו זה לא גולף גבוה, הוא כזה יושב ממש יפה בצוואר, יש לו שרוולים שמגיעים בערך עד לפה, כאילו זה לא שרוולים ארוכים, וזה מין שריג כזה לעונת מעבר בצבע אוף ווייט, ממש יפה, בעיקר הבד שלו מרגיש ממש טוב, כאילו ממש מרגיש בד איכותי כזה, ממש ממש אהבתי אותו ואני ממש ממש שמחה שמצאתי את הדבר הזה. מבחינת בגדים עוד ב-H&M קניתי שמלה אחת שהאמת שאמיר בחר אותה, זה לא שמלה שהייתי מרימה מהמדף או חושבת על למדוד אותה אם אמיר לא היה מציע לי אותה, ואני ממש ממש שמחה שהוא עשה את זה כי היא סופר יפה. מין שמלת שמנת פליסה כזה, לא יודעת, נופלת ממש ממש יפה על אזור האגן והרגליים והיא סופר מחמיאה לגוף, יש לה מין חוט כזה שאפשר לקשור את אזור האמצע והמרכז שלה ואז זה סופר מחמיא לגוף, אני ממש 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 אהבתי אותה ומאוד שמחתי שאמיר הציע לי אותה כי זה לא משהו שהייתי מודדת בלעדיו. חוץ מזה ב-H&M קניתי בעיקר הלבשה תחתונה, גם הרבה מאוד תחתונים שכרגע נמצאים בכביסה כבר כי הלכתי איתם. קניתי 2 חזיות שהגיעו במארז ביחד, אחת בצבע ניוד והיא כבר בכביסה והשנייה היא שחורה, פשוט חזיות סטרפלס כאלה, אני מתה על חזיות סטרפלס של H&M, סופר נוחות בנות בלי יותר מדי חזה כמוני. ולראשונה בחיי, תחתונים שהם מכתבים, אף פעם לא היה לי בעיה עם אזור הבטן, תמיד הבטן שלי הייתה מאוד מאוד שטוחה, אבל אחרי הריון יש לי קצת כזה עודף של משקל עדיין באזור הבטן, אז קניתי, זה מגיע בזוג כזה, תחתונים מכתבים של אזור הבטן, הלכתי איתם פעם אחת, זה לא הדבר הכי נוח בעולם, אבל לאירועים וכאלה אפשר לעשות פשרות. בדומה לזה, מין שמלת מכתב כזאת, ששמים אותה מתחת לשמלות כשיוצאים לאירועים כאלה, והאמת שזה לא כזה לא נוח. כאילו לקחתי את שלי במידה שמאל, הייתי בטוחה שאני אלך כאילו כזה, אבל לא, האמת שזה די נחמד, לא כזה לא נוח. הלכתי איתה כבר פעם אחת לאירוע, היה לי ממש סבבה עם זה. נעבור לחנות הבאה, חנות לא כל כך מוכרת, קוראים לה לנוסטרה ברצלונה, קיצר חנות שרשום עליה made by locals, זה כל מיני paper stuff ודברים יפים למשרד וכאלה, מוצב על ידי ברצלונאים שזה סופר נחמד. קניתי משם מחברת אחת שהיא פשוט הייתה יפהפייה, הייתה 13 יורו והיא פשוט מהממת עם הפרינט המושלם הזה של הפרחים והקיפודים, כאילו באמת אין דברים כאלה, יש כזה פויל של זהב בפנים,
היא מחברת נקודות כזאת, כמו של בולט ג'רנל. קיצר, ממש ממש אהבתי, סופר אהבתי אותה. היא הייתה יחסית יקרה למחברת, אבל כאילו באמת, היא פשוט יפהפייה, לא יכולתי לוותר, אז לקחתי אותה ביחד. אוקיי, את רוב הקניות שעשיתי בזרה בברצלונה, אתם כבר ראיתם בתמונות אינסטגרם שלי. אנחנו נתחיל מהמשקף ההורס הזה שהלכתי איתו לפני איזה יומיים לחתונה של בן דוד שלי ואני מטורפת עליו. אני חייבת להגיד שהצורה הזאת של המשקפיים זה משהו מאוד מאוד טרנדי, זה משהו שעכשיו כאילו כולם אומרים שמגניב ובאופנה וזה, אני מאמינה שעוד שנתיים כולם יגידו יאו, מה זה הדבר הכיעור גועל נפש עולם הזה, למה אנשים קנו את זה. בגלל זה דברים שהם טרנדים בצורה כזאת, אני אוהבת לקנות בזול, בחנויות כמו זרה וכאלה, ולא הייתי משקיעה עכשיו בזוג של רייבן או של סלין או של דיור או של לא יודעת מה, בזוג משקפיים שהם פשוט מאוד מאוד טרנד. מעבר לזה, בזרה קניתי כמה גופיות בייסיק כדי שיהיה לי שחור סטן כזה, יושבת מהמם, סופר מחמיא לגוף. בניוד סטן כזה, יושבת מהמם, סופר מחמיא לגוף. ממש אהבתי בזרה בברצלונה שמצאתי כמה זוגות מכנסיים שסוף סוף באמת, מאז הלידה, אני לא חושבת שמצאתי כל כך הרבה זוגות מכנסיים שישבו על היפה או שהחמיאו לי. אני לא יודעת אם שם פשוט היו גזרות שאין אותן בארץ, או שאני הצלחתי בעקבות ה 15 קילומטר שהלכנו שם ביום להוריד קצת במשקל באזור הבטן ואז דברים ישבו עליי יותר טוב. אחד מהם הוא מכנס גבוה מבד פשטן כזה, ארוך וממש ממש רחב. לא מתאים לי לאהוב דברים כאלה, אבל תקשיבו, מכנסיים שמתרחבים ממש ממש מאוד מגביהים, כאילו זה נותן אשליה של מכנס מאוד גבוה. לא האמנתי שזה יהיה יפה עליי, לא יודעת למה לקחתי את זה מהמדף ומדלתי את זה, אבל אני ממש ממש שמחה שעשיתי את זה. הוא סופר יפה, הוא סופר מחמיא, ממש אוהבת אותו, מאוד שמחה על הקנייה הזו. מכנס אחר שקניתי בזרה, כבר ראיתם אותו בתמונות אצלי באינסטגרם, גם שוב, ממש ממש אוהבת אותו. הוא מכנס קצר, אבל מאוד גבוה, והוא כזה במין צבע חמרה כזה, שזה צבע סופר טרנדי לעונה הקרובה. ממש ממש יפה, מאוד מחמיא לגוף, כאילו מאוד מחמיא לכזה גוף של אישה לטליה כזה, וממש ממש אהבתי אותו, מאוד שמחתי למצוא אותו. אוי, תראו מה נכנס לי לסרטון קניות! לא הכנסתי לכאן את הדברים שקנינו לתמר, אבל כנראה שזה נכנס לסקית של זרה, כי היינו גם בזרה בייביז, וקנינו משם עוד דברים, אני לא יודעת למה רק זה נכנס, אבל תראו את הדבר החמוד הזה. אני באמת חושבת שעברתי לתקופת הניודים, חומים ודברים כאלה לאחרונה. יש פה עוד מכנס שהוא כזה גבוה, עם כזה קבצוצים, שכזה יושב על המותן. הוא ארוך וישר, מראה מחויית, אבל מבד לא מחויית. פנסי, אבל יומיומי, אני לא יודעת איך להגדיר את זה. מאוד מאוד אהבתי אותו. בצבע חום די מדויק כדי לא להיות מדהים של חיל אוויר, אבל כן להיות בחום בהיר. לא יודעת איך להסביר אם אתם מבינים על מה אני מדברת, אבל מאוד מאוד אהבתי אותו. ואני מרגישה בכללי שכזה כל הסטייל של הדברים שהבאתי מברצלונה הוא כזה, כאילו הסטייל שלי קצת התבגר ואני די אוהבת את זה, גם די יצאתי מאזור הנוחות שלי, אני לא יודעת, אני מאוד מאוד אוהבת את זה. הדבר הבא שקניתי מברצלונה הוא מכנסי עירונים, אתם בטח מכירים אותם, לבשתי מיליון כאלה לאורך השנים, יש לי כאלה כחולות ופסים, כחול לבן וכל מיני כאלה, פשוט קניתי עוד אחד בצבע ירוק. מכנס עם קשירה בקדימה שכזה גורם לקבצוצים, ושוב מאוד מאוד מחמיא כי הוא יותר צר באזור מותן, ואז באגן הוא קצת יותר רחב כמו מבנה הגוף שלי, אז זה משהו שדי נחמד למבנה הגוף שלי. אני חושבת שזה יחמיא לכל אחת הגזרה הזאת, כי גם לבנות שהן יותר רזות ורוצות להבליט את הטליה שלהן, זה משהו שיעזור. מאוד אוהבת אותו, מאוד היה לי קשה עם צבעים ירוקים כהים כאלה, כי זה מאוד מזכיר לי צבא, למרות ששירתתי בחיל אוויר ולא היו לי מדים כאלה, אבל מצאתי את עצמי קונה שני פריטים בירוק כהה, עם מין ג'קט כזה מאוד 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 דק ומאוד אוורירי, משהו שמאוד נחמד לעונת מעבר. התאמתי אותו עם המכנס הכתום הקצר ועוד חולצה לבנה שאני כבר אראה לכם, יש לי את זה בתמונה באינסטגרם, אתם בטח ראיתם. מאוד מאוד אהבתי אותו, הוא כזה ארוך באורך שלושת רבעי כזה, והשרבולים שלו קצת מקופצצים, ובכללי הוא פשוט סופר נוח, כי הוא גם ממש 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 קליל, מאוד נוח לסחוב אותו כזה בתיק או משהו כזה, הוא לא איזה סוואג'רט ששוקל מלא. אותו עם המכנס הכתום לבשתי ביחד עם החולצת שריג ההורסת הזאת, פשוט מהממת, היא ממש ממש יפה, היא יושבת על הגוף
שישבו בה. היא כאילו סופר קז'ואל, אבל יש בה גם משהו קצת יותר מיוחד, קצת בוהושי. מאוד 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 אהבתי, בכללי מאוד אהבתי את כל מה שהולך בזרה בתקופה האחרונה. סופר יפה. הפריטים האחרונים שיש לנו מזרה, כבר ראיתם אותי לובשת אותם גם באחד מהוולוגים שעלו לאחרונה בערוץ הוולוגים שלנו, וגם אני חושבת שצילמתי תמונה לאינסטגרם מאותו אירוע, אבל נראה לי שהתמונה הזאת עדיין לא עלתה. חולצה היא שקופה לחלוטין, אז צריך ללבוש מתחתיה איזשהו משהו, איזושהי גופייה או חזייה או משהו כזה. מה זה יפה, מה זה מחמיא על הגוף, והיא משהו קצת יותר פנסי לאירועים וכאלה. אני לבשתי אותה לחתונה של בן דוד שלי והיא הייתה פשוט מהממת, וקיבלתי אין ספור מחמאות. יכול להיות שהמחמאות גם היו בגלל שכל מי שהיה באירוע היו משפחה שלי והם החמיאו לי כי הם אוהבים אותי וכזה. ביחד איתה לבשתי את המכנס הזה, גבוה, מחויית, שחור, מגיע עם חגורה כזאת עבה, מסיבית, שחורה, שכזה ממש נצמדת למותן, ואז המכנס כזה קצת יותר רפוי. סופר אהבתי את זה, הוא כל כך מחמיא, הוא כל כך נוח. ממש ממש אהבתי את זה, היה לי סופר כיף ללכת עם הבגדים האלה לחתונה, אני סופר מרוצה מהקניות שלי מזרה. כמה פעמים אמרתי סופר בדקה האחרונה, אני לא יודעת, אבל מאוד מאוד מרוצה מהקניות שלי מזרה. נעבור לחנות הבגדים האחרונה שלנו, אחר כך יש מלא פיצ'פקס ודברים יפים לבית וכזה, ואיפור, אז כן, בואו נסיים קודם עם בגדים. חנות הבגדים האחרונה שבה קניתי משהו היא יוניקלו, אחת מהחנויות שאני הכי אוהבת בעולם, ויש בי יחס אהבה שנאה שאין יוניקלו בישראל. אני יודעת שאפשר לקנות חלק מהדברים של יוניקלו בטרמינל X, אין את הבגדים השווים באמת של יוניקלו בישראל. אני שונאת את זה בגלל שאין את זה בישראל ואי אפשר להשיג את זה. מצד שני, אני אוהבת את זה בגלל שלפחות כשאני קונה משהו אז אין את זה לכל העולם. הדבר הראשון שקניתי זו חצאית מידי כזאת מבד פשטן, היא פשוט יושבת כל כך כל כך יפה על הגוף, יש לה כיסים, היא כאילו פשוטה אבל לא פשוטה, אפשר to dress it up ו-to dress it down, כאילו לגמרי אני רואה את עצמי לובשת, יכולה ללבוש דבר כזה לאירוע או ליום יום עם גופייה וסניקרס. עוד חצאית שהיא פשוט חצאית פליסה שחורה רגילה, אבל כל חצאית פליסה שמדדתי בשנים האחרונות כאילו ישבה חצי כוח על הגוף שלי, וזאת פשוט יושבת יפה וכל כך מחמיא, והבד שלה כל כך נעים. אין לי מושג מה זה הרכב בד הזה. 100% פוליאסטר, הדבר הכי נעים בעולם. אני לא יודעת איך להסביר לכם את זה. בנוסף לזה, הדבר האחרון שקניתי ביוניקלו, ואני קצת מצערת על זה שקניתי רק אחת כזאת, חולצה מכופתרת קצרה פשוטה, כאילו אין בה כביכול שום דבר מיוחד חוץ מהעניין שהבד שלה הכי נעים בעולם, והוא לא מקור לכמטוטים. היא לא מתכמתת כמו כל החולצות המכופתרות שיש לי בארון בדרך כלל, אז היא הרבה יותר נוחה לתחזוק וללבישה באמת ביום יום, ולא להגיד אוי נו זה מקומט, אין לי כוח לגייץ את זה, ולא ללבוש אותה אף פעם. עוד מאוד אהבתי אותה, מאוד אהבת את הקניות מיוניקלו, קצת בא לי שהם יגיעו כבר לישראל. מחנות אורבן אוטפיטרס לא קניתי יותר מדי דברים. קניתי ספל אחד שכבר ראיתי אותו די הרבה במלא ערוצי יוטיוב, במלא בלוגים. זה מין ספל בצורת פיל, שבפיל יש פה מין כיסון קטן ואז אפשר להכין תה ואת הטיון לשים בתוך הראש של הפיל, ואז כאילו זה לא עושה מלא מלא טיפות בדרך לצלוחית. אני רואה את זה באורבן אוטפיטרס, אני חושבת כאילו בכל השנים האחרונות, כל מקום שטסתי אליו היה שם אורבן אוטפיטרס, ראיתי את הכוס הזאת ואף פעם לא קניתי אותה, אז אני ממש שמחה שעשיתי את זה הפעם. מעבר לזה, לא קניתי דברים מרגשים יותר מדי. קניתי כזה פוסט-איט נוט, דברים חמודים למשרד. קניתי ליפ באם, כי השפתיים שלי היו מאוד מאוד יבשות וממש הייתי צריכה אחד כזה. הוא של מריו בדסקו, היא חברה ממש ממש טובה למוצרי פנים. היו שם גם דברים טובים לפנים ועצרתי את עצמי מלקנות, ועכשיו אני קצת מתחרטת על זה. וקניתי גם כרטיס ברכה ליום הולדת שכתוב עליו Hope your birthday is sick, ואז בסוגריים That mean good for us young people. זה מאוד מאוד נחמד, חשבתי להביא את זה בטח להעמיד חברה שלי או משהו כזה, כשהיא תהיה בת 30 והיא תהיה מבועסת על החיים שלה, אז כאילו אני אביא לה את זה כדי לצחוק עליה שהיא זקנה, זה יהיה מאוד נחמד. לא יודעת אם אתם תרצו לראות את זה, אבל מחנות סטארבקס, מלא מכם כל הזמן שולחים לי הודעות בפרטים. איפה הכוס של הסטארבקס שלך? כל הדברים של סטארבקס שלי, כל הדברים של סטארבקס שלי אני קונה בסטארבקס כשאני בחול. אז יש פה כוס אחת כזאת, שזה כוס, מה קורה לה? זו כוס שגם שותה ליאנה, והעתקתי ממנה. זה עלה איזה חצי יורו או משהו כזה, ונראה לי סופר נחמד. בכללי, אני ואמירים הרבה אוהבים לקחת את פרדי ואת אמר ולשבת פה בגינת כלבים שיש לנו מתחת לבניין עם קפה בבוקר וזה. קניתי לי מארז של מין כוסות חד פעמיות, אבל הן רב פעמיות, כוסות פלסטיק כאלה, כדי לקחת את הקפה איתי למטה. נעבור לחנות טייגר, ש
נמצאת בתוך שקית של זרה, אבל זה לא באמת. שיש לי בתוכה דברים שבירים שאני גם אותם יעיף מכאן, ואז אני אהיה הרבה יותר רגועה. אני היה מאמין שאני אראה דברים כאלה בסרטון, אבל דברים כאלה לאסלה. אמיר קורא לזה שרבית. אני מנסה למצוא בכל מקום מאז שעברנו לדירה הזאת, משהו כזה שיראה נחמד. אני לא צריכה שזה יהיה סופר יפה יפה. אני גם לא רוצה שזה יהיה פשוט בשבעה שקלים שקנינו מאיקאה. אני לא רוצה לשלם על זה הרבה כסף, כי זה פאקינג שרבית לשירותים. אמרנו שעד שנמצא משהו יפה, קנינו באמת את הזול מאיקאה, שנמצא אצלנו בשירותים עד עכשיו, באמת להעיף אותו כבר. ועכשיו בטייגר מצאתי את הדבר החמוד הזה. יש לו מין פרינט כזה של טראצו על הקרמיקה שלו, שזה סופר נחמד. זה עלה, אני חושבת, זה 5 יורו או משהו כזה, שזה מחיר לגמרי סביר, אז קנינו 2 לשני חדרי השירותים שיש לנו בבית. וזאת אחת הקניות שאני הכי מרוצה מהם מברצלונה. אלה צמרירים לאוזניים, אבל בצבע ורוד כדי שיהיה כיף בחיים. קניתי כל מיני כרטיסי ברכה, כי תמיד אני קונה כרטיסי ברכה שאני בחול, זה סופר נחמד, גם בימי הולדת, גם בחתונות, גם באירועים, בבריתות, לא יודעת, כל מיני כאלה. אני תמיד אוהבת להגיע עם משהו עם כרטיס ברכה, זה תמיד משדרג קצת את המתנה. 2 סטים של מפיות, רציתי לקנות אחד, ואז היה 2 באיזה $0.5. סתם של עננים כאלה עם גשם. האמת שקצת חשבתי על זה שהיום הולדת שנה של תמר תהיה בינואר, אז בטח ירד גשם, אז אולי נעשה משהו ואני ארצה מפיות עם כזה טינג של גשם או משהו כזה ועננים. אני חושבת רחוק מדי, הילדה עדיין לא בת 5 חודשים, אבל you know, oh my god, נראה לי בת 5 חודשים ביום שהסרטון הזה עולה. הדבר האחרון שקנינו בטייגר הוא כזה, איך הם קוראים לזה? סווים רינג. בצבעים חמודים כאלה, יש לנו בקרוב, מתוכננת לנו חופשה ממש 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 כיפית, ואני חושבת שהדבר הזה יוכל לשמש אותנו. אנחנו נצטרך להוסיף עוד כמה לאוסף ולהביא איתנו לחופשה, כי זה יהיה מדהים. הקניות האחרונות שלי מברצלונה הן קניות בתחום האיפור. תחום האיפור זה משהו שהרבה זמן לא הראיתי לכם. אני עדיין ממשיכה לקנות די הרבה. אז האמת שנכנסתי לספורה במיוחד בשביל לקנות 2 דברים, קונסילר ומסיר איפור. את המסיר איפור לא מצאתי, לא היה להם במלאי. את הקונסילר קניתי, זה השייפ טייפ של טארט. הקונסילר הכי טוב שאי פעם היה לי, אני מאוד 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 אוהבת אותו. הוא הלך לי לאיבוד כשהייתי בפריז לפני יותר משנה, ומאז לא קניתי אחד חדש. זה היה נראה לי קצת מופרך לשלם על המשלוחים של טארט, ואז כשהייתי שם והיה טארט בסניף, אז כן, קניתי את הקונסילר הזה. מחכה כבר להשתמש בו שוב. כמה שאני אוהבת את הקונסילר הזה, הוא באמת באמת מעולה. אני משתמשת בממש טיפה ממנו, כי הוא פיגמנטי וחזק בטירוף, אבל כאילו משתמשים בטיפה והוא פשוט, הוא מדהים. מעבר לזה, שאר הדברים שקניתי הם דוגמיות קטנות. האמת שאני די אוהבת לאחרונה לקנות בעיקר דוגמיות ודברים קטנים, כי אני אוהבת להבין אם אני אוהבת משהו או לא אוהבת משהו, שאם אני לא אוהבת אותם אז לא שילמתי כל כך הרבה כסף, ואם אני כן אוהבת אותם אז אני אקנה אותם בגודל המלא. כללי יש פה פשוט הרבה דברים שהתקמצנתי עליהם לאורך השנים, ואז כאילו במחיר של הגודל הקטן זה לא היה לי כזה נורא, אז אמרתי טוב, אפשר לנסות את זה. לצורך העניין, שימר של בקה, זה משהו שאף פעם לא ראיתי לנכון למה להוציא עליו כסף ולשלם כל כך הרבה בשביל שימר. אני גם לא כזאת בחורה גדולה של שימרים. בכל מקרה הגיע כזה קטני והוא חמוד. האמת שזה גם נחמד לפשוט כאילו לעשות תיק איפור לנסיעות. די התפרק לי בטיסה. הוא קטן, חמוד כזה, נראה לי סופר קומפקטי ונחמד לנסיעות, לעשות פשוט תיק איפור קטן כזה, לקחתי איתי רק דברים קטנים לנסיעה או לטיסה ולא להיסחב. יש פה 2 מסקרות שהאמת, את זאת כבר ניסיתי בעבר. Better Than Sex מסקרה של Too Faced, היה לי אותה, מאוד אהבתי אותה, ואז לתקופה אחרת מאוד לא אהבתי אותה. יש לה כזה וונד פשוט מאוד מאוד עבה, וזה גורם לי לצבוע לעצמי את כל האף-אף. ואז חשבתי שאולי בקטן הוונד של זה יהיה פחות גדול, אבל טעיתי. Light/Camera של טארט, ששמעתי מלא אנשים מדברים עליה לאורך השנים, מעולם לא ניסיתי אותה, אז אמרתי בוא ננסה אותה, היא בגודל קטן, נראה לי מאוד נחמד לנסיעות, אני אעדכן אתכם על הדבר הזה. עוד דברים שתמיד התקמצנתי עליהם לאורך השנים, סמקים וברונזרים ושפתונים של נארס. אני קונה את הקונסילר של נארס כי הוא באמת טוב, אבל את הדברים האלה מעולם לא קניתי. אז יש פה כזה פק של סומק ואודם של נארס בגוון אורגזם, שזה כאילו הגוון הכי מדובר שלהם. כך נראה הסומק החמוד והקטן. וואי, זה נראה לי מושלם לנסיעות, כאילו באמת, מהמם. אני פשוט עושה לעצמי תיק איפור קטן לנסיעות שתמיד יהיה כאילו בצד, ואז הוא יהיה לי בשלוף כשאני נוסעת, וזה נראה לי מהמם. ולא, קלטו את הגודל של
האודם הקטן והחמוד הזה, והוא בגוון ניוד מושלם, כאילו באמת, נראה לי אחת היציאות הטובות שקניתי בספורה, מאוד מאוד אוהבת. בואינג קונסילר ווואטסאפ היילייטר של בנפיט, שהאמת שפעם אחת הזמנתי מאתר קלט ביוטי, וקיבלתי דוגמית של הבואינג קונסילר, והוא היה כל כך טוב. הזמנתי לי גם בחבילה כזאת, כדי שאני אוכל, כדי שיהיה לי את הקונסילר מקטן משלי, שאני אראה שאני עדיין אוהבת אותו, ואם כן, אני לא שוללת לקנות גם את הגודל הגדול. והקנייה האחרונה שאני הכי הכי אוהבת זה של קרם שקוראים לו לנוליפס מולטיפרפס קרם. יש לי אותו בגדול בבית, בחבילה הגדולה שלו. הסיבה שקניתי גם את הקטן זה שגם יהיה לי כזה לנסיעות, כי הפעם לצורך העניין לברצלונה לא הבאתי איתי את הגדול, כי לא רציתי סתם להיסחב עם, עם משהו מאוד מאוד גדול. תשיבו, הקרם הזה עושה פלאים, הוא כאילו אם יש לי איזשהו גירוי, אם יש לי בתקופות שאחרי ההיריון אז הרגליים שלי היו קצת יותר גדולות והיו לי שפשפות בין הרגליים, אם היו לי, לא יודעת, כל מיני פריחות, דברים כאלה, לפעמים לאמיר יש קצת גירוי אחרי שהוא מתגלח, אז לדברים כאלה, באמת, זה קרם שהוא עושה פלאים לאור, הוא פשוט פותר הכל, אני ממש ממש אוהבת אותו, וחשבתי לנכון שזה ממש טוב שיהיה לי גם אחד קטן כדי לשים בתיק לנסיעות מחוץ לבית. זהו חברים, אלו היו כל הקניות שלי מברצלונה, אני סופר מרוצה מהקניות האלה, אני באמת חושבת שזאת אחת הקניות הכי טובות שהיו לי בזמן האחרון, כי אני חושבת באמת שהבאתי כאילו פיסים טובים ולא סתם, כאילו לא ראיתי בעיניים והבאתי מלא מלא שטויות כמו פעם הקודמת שהיינו נגיד בברצלונה או בפראג. אני ממש ממש מקווה שנהנתם מהסרטון, אם נהנתם אז אל תשכחו לעשות לייק, להגיב לי למטה, לשלוח לי נשיקות, לתת לי קצת חיבוקים, לתת לי אהבה, אני אוהבת אתכם המון, אנחנו ניפגש כאן בשבוע הבא. ביי!